כבר אתמול בלילה היה ברור שמשהו דרמטי מתרחש בגזרת הדרום. צהל הודיע אמש כי הוא סוגר את מעבר הסחורות כרם שלום מבלי לפרט למה. שעה לאחר מכן פיצוץ אז החריד את אדמת עזה. מיד התברר, חיל האוויר תקף תשתית טרור בין רפיח לכרם שלום. הבוקר כבר ניתן היה לפרסם שצהל פעל כל הלילה ותקף מנהרת טרור המשמעותית שנתקפה מאז מבצע צוק איתן. מבט אל תוך המנהרה מראה כי מדובר בתשתית בנויה היטב, מנהרה מבוטנת מושקעת במאות אלפי שקלים שנחפרה במשך חודשים רבים. אנחנו מחסלים באופן שיטתי את תשתית המנהרות של החמאס ושל הג'יהאד האסלאמי, שלא יתעסקו איתנו. מבט מהרחפן של צהל וניתן לראות כמה חמאס מתאמץ לייצר נשק אסטרטגי מול צהל. בקו הצהוב ניתן לראות את צינור הסולר שעובר מישראל לרצועת עזה, בקו הכחול את צינור הגז. הקו האדום זו המנהרה שיוצאת מתוך עזה לכיוון שטח ישראל. מנהרה שכזו יכלה לאפשר לחמאס לייצר פיגוע אסטרטגי חסר תקדים. אפשר רק לדמיין מה היה קורה אם רק רצו לפוצץ מקורות אנרגיה. וזאת לאחר שחוליה חודרת לשטח ישראל לחטיפה או לפיגוע משמעותי. ארגון הטרור חמאס הוא הריבון ברצועת עזה, ועליו האחריות למנוע כל פעולת טרור שתפר את ריבונות מדינת ישראל, לרבות בתווך התת-קרקעי. מעבר כרם שלום הוא מעבר הסחורות היחיד לתוך רצועת עזה. במהלך שנת 2017 הועברו מאות מסעיות ביום. בין הסחורות שנכנסו, 570 אלף טון מזון, 7,000 טון ציוד רפואי, 10,000 טון ציוד של מוצרי חשמל, 15,000 טונות של ביגוד וטקסטיל, למעלה משלושה מיליון טון חומרי בנייה ו-12,000 טונות ציוד של ציוד חקלאי. מי שישלם את המחיר על ההתנהלות של חמאס, אלו אזרחי רצועת עזה. עד אל-נפק מוג'וד תחת אל-מעבר. אל-מעבר עד אל-מעבר אל-תיג'ארי אל-וחיד אלי בישטרל, אלי בג'יב אל-אקל, אל-אדויה. والحماس بيحفر تحت المعبر اللي بيجيب الاكل والادويه للشعب بالقطاع غزه هل هذا معقول الجيلوي والشمده של המנרה מלמד אותנו שני דברים מרכזיים. האחד, לצהל יש יכולות הטובות ביותר בעולם לגילוי ולהשמדת מנהרות טרור. והדבר השני, חמאס, למרות שהוא מורתע לטענת צהל, עדיין מחזיק ביכולות חפירת מנהרות טרור שיש בהן לסכן את ביטחון המדינה ותושבי עוטף עזה.